היי, שלום לכולן, חג שמח. לאחרונה יצא שכמה וכמה נשים פנו אליי לקבל ייעוץ לגבי התמודדות עם הבני זוג שלהם בתקופה הזאת, אז החלטתי לעשות סרטון ולשתף אתכם בשאלות הדומות שככה פנו איתם אליי, והעצות שאני יכולה לתת, זה כמובן לא רלוונטי לכל השאלות, אבל יכול להיות שמה שאני אספר ושתף ייגע בכן ותוכלו לקחת אותו להשתמש בו בחיים שלכם. תקשיבו ללב, תראו מה מתאים, מה לא מתאים. אז באמת פנו אליי הרבה פעמים עם העניין הזה של גברים שמעבירים ביקורת, גברים שמאשימים, אפילו מילים לא נעימות של נשים מבוגרים, גברים מבוגרים כבר שקצת יצאו מקו הבריאות הנפשית וחולים מחלה כזו או אחרת ומדברים לא לעניין, אבל עדיין מה שהם אומרים מאוד מאוד פוגע בבת זוג שלהם ומערבל אותה ולא צריך להשלים ממצב כזה, כמובן שלא צריך להשלים, וכדאי מאוד להשתמש ברגע שלא נעים הזה שאנחנו חוות כדי ללמוד ולהבין איך אפשר להתפתח מתוך זה להטבה וביחסים וליצירת קרבה. אז מה שאני עושה בדרך כלל כשאני במצב כזה, והייעוץ שאני נותנת בדרך כלל, תלוי בחומרת העניין. אם זה ביקורת או האשמות שלמשל הגבר חוזר הביתה מהעבודה, מגיע הביתה ומעביר ביקורת למה הבית מבולגן או למה אין אוכל, לא משנה. אני נותנת עכשיו דוגמאות שנשמעות פרימיטיביות, אבל זה לגמרי יכול לקרות בכל בית גם היום בימינו. גברים יותר עובדים בחוץ ואנחנו יותר בבית עם הילדים, בטח בתקופת הסגר, הסגרים והתקופה הזאת. אז כשבן אדם מעביר ביקורת או מאשים, אני בדרך כלל אבדוק ככה, אם אני אזכור, אני אבדוק עם עצמי מה נראה לי שהוא מרגיש באותו רגע. מה הוא מבקש, מה יש מתחת לביקורת ולהשמע בעצם, מה הוא מבקש עבור עצמו. הרבה פעמים כשבן אדם מעביר ביקורת או מאשים, הוא מרגיש בעצמו אשם, או שיש לו המון ביקורת על עצמו, יכול להיות שהיה לו יום לא טוב בעבודה, יכול להיות שהוא לא מבסוט מעצמו מהישגים שהוא הגיע אליהם, ואז הוא בא ומשליך את זה על הבת זוג. אז דבר ראשון, חשוב להיות מודעים לזה, ויכול להיות שהוא באמת צריך תשומת לב, ויכול להיות שאתם לא הקדשתם לאחרונה אחד לשני, והייתם יותר עסוקים בבית ועם הילדים, והקרבה ביניכם היא ככה פחות חזקה, ופשוט צריך רגע לעצור ולהביט בעיניים ולשאול מה שלומך, איך עבר עליך היום. אני רואה שאתה מעביר עליי המון ביקורת וככה יכול להיות שהיא נכונה, יכול להיות שלא, אבל זה לא נעים לי והייתי שמחה לדעת מאיפה זה מגיע או מה אתה בעצם מבקש בזה שאתה מעביר ביקורת או איך. ממש ככה בשפה כזאת של גובה העיניים, כמובן שאם זה השפה היא ממש ממש ברמה נמוכה, לשים גבול ויחד לברר בעצם ממה זה נובע. אני יכולה להגיד לכם שאני באופן אישי, כשאני מבקרת בצורה קיצונית את הבן זוג שלי או את הבנות שלי, אני יודעת שאני במקום רגשי שזקוק רגע לתשומת לב אוהבת ורכה, לחמלה עם עצמי קודם כל, אז אני יודעת לתת את זה גם לאחרים שסביבי כשהם יש להם את הרגעים האלה. וזה יצא שכמעט, כמעט, כמעט תמיד עובדת, ממש. אם יש פח את היכולת הזאת באמת לגלות אמפתיה, גם למי שכרגע אין לו טיפה אמפתיה כלפייך, כביכול. מקרים קיצוניים, שממש ככה יש מריבות שנמשכות הרבה זמן, ולא קשה מאוד למצוא את החיבור, מה שאני הייתי עושה או מה שאני הייתי מציעה, זה לקום כל בוקר ולהיזכר מה היה כשנפגשתם, מה היה כשהכרתם, על מה, למה התאהבת בו, מה היה בו. זה דברים טובים ומהנים עשיתם, היו ביניכם מהלך השנים, מה יצרתם ביחד, מה הוא משלים בך בעצם, איזה דברים שאין בך הוא משלים בך, וממש לעשות את העבודה הזאת קודם כל בינך לבין עצמך, קודם כל בינך לבין עצמך, להיזכר בך למה התאהבת בו ומה יש בו ועל מה את מודה בקשר איתו, ואז יהיה לך הרבה יותר קל לבוא אליו ולחפש את הקרבה, אולי לבטא אהבה, לתת לו תחושת ביטחון יותר לגבי הקשר ביניכם. זה במקרה הרבה פעמים שאני שומעת כל מיני, שהגברים יש הרבה פחד או קינה, כל מיני הקטנות כאלה, אז הגבר יכול להיות מרגיש חוסר ביטחון ופחד בקשר, בזוגיות. שוב פעם, הכל בערבון מוגבל מה שאני אומרת, במידה ויש אהבה ורצון להיות ביחד, וכמובן יחסים לא אלימים חס וחלילה, כן? למרות שגם מגיעים, אם היחסים אלימים ורוצים לעבור תהליך שיקום, בצורה טובה, צריך לעבור גם את התהליך הזה משני הצדים, כן? פה אני מדברת כרגע על נשים שפנו אליי לקבל ייעוץ לגבי מקרים ספציפיים, כשהגבר מעליב, לא משנה אם זה ממחלה ואם הוא מבוגר, ואם יש לו איזה, או אפילו איזה קושי נפשי, תמיד להסתכל
על מה שהוא אומר, ולהתייחס לזה כאילו, זאת אומרת, להתייחס למילים שהוא אומר. בכל מקרה זה פוגע. זה פוגע בכל מקרה, גם אם זה כביכול הוא לא במצב נפשי מיטבי. ולראות מה בעצם הוא מבקש מאחורי האמרות האלה, וברגע שנזכר איך היה כשהכרנו, ואיך היה כשהוא היה בריא, ולמה אני בעצם עדיין איתו, אז אני יכולה יותר לחפש את הדרך לאהוב אותו, לתת לו תחושת ביטחון, להיות שם עבורו. כמובן שאם זה לא הולך לבד, אז אפשר תמיד לבקש עזרה מקצועית ותמיכה. וזה יכול בהחלט מאוד מאוד לסייע בתהליך הזה. אז כן, אני חושבת שאם אני נותן כותרת לכל העצות האלה, זה בואו נגביר ביחד את האור, כדי שהחושך יתמעט, פשוט נדליק אור ונגדיל אותו יותר ויותר, כדי שהחושך יתמעט, מאשר זה הרבה יותר יעיל מאשר שנלחם בחושך ונוסיף עוד חושך על החושך. זאת אומרת, ברגע שמישהו בא ומעביר ביקורת, נוסיף על זה עוד ביקורת, מאשים, נוסיף על זה עוד האשמה, זה בעצם יעצים את החושך. אז נדליק את האור, נחפש, ממש לחפש בצורה אקטיבית ומודעת, מה כן טוב, מה הוא מבקש, מה הוא צריך, מה אני צריכה, מה אני מבקשת בתוך תוכי, איך אפשר ממש לחפש את האהבה בצורה אקטיבית, לחפש את האור כל יום מחדש. וזה נכון לגבי כל תחום ותחום, כן? לא רק יחסים זוגיים, לגבי כל תחום ותחום. אני אשמח לפרט עוד והרבה יותר איך אנחנו משפרות את היחסים, קודם כל בינינו לבין עצמנו, וגם בינינו לבין העולם, בתקופה הזאת בפרט, בתקופת הקורונה, שהתדר יכול להיות מאוד מאוד נמוך, לאור כל מה שקורה מסביבנו. ב-22, יום שלישי הבא, אני אקיים הרצאה בזום, ואתן מוזמנות באהבה להצטרף. אני גם אספר ככה קצת מסיפורי חיי והלמידות שחוויתי באמצעות המשברים, שחוויתי כמובן, המשברים האלה שמאפשרים לנו את הלמידה הכי משמעותית בסופו של דבר. וגם יהיה זמן בשאלות שלכם, כל אחת מי שתרצה, יהיה מרתק, יהיה מעניין, מרגש. בדרך כלל הרצאות שאני עושה מרתקות מעניינות ומרגשות בצניעות, אני אומרת, לאור התגובות שאני מקבלת. עלות ההרצאה היא 50 שקלים, אני אצרף פרטים, תוכלו להירשם ולהצטרף. שיהיה לכולנו המשך חג שמח, מלא אור ואהבה. ביי.